דקות, אדוני, לרשותך. תודה רבה, אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כנסת נכבדה. האמת היא שעוד בטרם אנמק את הסיבות לתמיכה בהצעת חוק יסוד ההתגברות תיקוני חקיקה, אני רוצה להגיד מספר שמות. חברת הכנסת שרן השכל, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, חבר הכנסת גדעון סער, חבר הכנסת זאב אלקין וחבר הכנסת מתן כהנא, ואם יש מישהו ששכחתי לקרוא בשמו, אני מתנצל. חמישה חברים היום באופוזיציה שבחודש מאי 2021 הצביעו בעד הצעת חוק זהה לחלוטין להצעת חוק יסוד ההתגברות תיקוני חקיקה בטרומית. הצביעו בעדה הצעה שהציע בזמנו חבר הכנסת מכלוף מיקי זוהר. שמספרה P50/24. מוזמנים לבדוק בדברי הכנסת. ומאחר וההצבעה אז חברת הכנסת אורנה ברביבאי אלקטרונית, אז אינני מפנה אתכם לפרוטוקול אלא לטבלה. מי שמכיר את אתר הכנסת הנעים והמשודרג יודע שכאשר יש הצבעה שאיננה הצבעה שמית, יש טבלה של שמות חברי הכנסת ומה הם הצביעו. וכמו שנהוג לומר, חבריי אוהדי הכדורגל, הטבלה לא משקרת. והטבלה מראה שחברי הכנסת האלו הצביעו בעד בקריאה הטרומית, ואני קורא להם להצביע בעד גם היום. אחרי שדיברנו על מה קרה בחודש מאי 2021, עכשיו אפשר לדבר על מה קורה בחודש אדר תשפ"ג, ונהפוך הוא. חלק מהמצביעים בעד, מצביעים נגד, אבל זה נהפוך הוא חד צדדי. מי שהצביע בעד, אם הוא היום באופוזיציה, מצביע נגד. אבל אין נהפוך הוא לכיוון השני. גם מי שהיה אז באופוזיציה המסתמנת, מצביע היום בעזרת השם בדיוק כמו שהוא הצביע בחודש מאי 2021. אז יש פה חוסר איזון מסוים. ואחרי שדיברנו על זה, נעבור לדבר על הצעת החוק. כי בכל זאת, גם לעובדות חשוב שיהיה מקום. ועכשיו, אדוני היושב-ראש, קצת... תודה. חבר הכנסת סגלוביץ', קריאה ראשונה. אני אומר בשביל עובדות, צריך מישהו אחר. אז עכשיו נדבר על הצעת חוק יסוד ההתגברות תיקוני חקיקה ומה היא באה לסדר. בית המשפט העליון, בפסק דין בנק המזרחי, עשה מעשה שאפשר להתווכח עליו ומתווכחים עליו עד היום, אבל הציע שם השופט שמגר אמירה שהיא בבסיסה התפיסה הפרלמנטרית שקיימת בכל מדינה עם משטר פרלמנטרי, לא חידש חידוש, שהמגבלות היחידות על הכנסת, הפרלמנט של מדינת ישראל, אלו הן מגבלות שהכנסת מכילה על עצמה, והיא קוראת למגבלות האלו, כך לפי פרשנותו של השופט שמגר בפסק הדין, חוק יסוד. וכאשר הכנסת בוחרת לחוקק חוק יסוד ולשריין אותו, אז היא אומרת בעצם לעצמה, ובמשתמע כך פסק בית המשפט גם לבית המשפט, שהנורמה הזאת היא נורמה עליונה מעל הנורמה הרגילה, מעל נורמה של חוק רגיל. ולכן אמר בית המשפט שחוק יסוד משוריין גובר על חוק רגיל, ואם יש חוק רגיל שמבטל את הוראותיו, החוק הרגיל דינו להתבטל, בין על ידי הכרזה של בית המשפט, פסק דין וכדומה. האמירה הזאת למעשה לא הייתה כל כך שנויה במחלוקת עד פסק דין בנק המזרחי, היא עוד קודמת לכך, היא עוד מפסק דין ברגמן. מה שהתחדש בפסק דין בנק המזרחי זה שההוראה הזאת תחול לא רק על חוק יסוד ששוריין ב-61 חברי כנסת, אלא גם חוק יסוד, כך קראו לזה בפסק הדין, שריון מהותי.
אפשר לדון ולשקול האם זה דבר נכון, אבל כך נפסק שפסקת ההגבלה הקבועה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו בעצם אומרת שאפשר לבטל גם חוק הסותר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, למרות שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו לא שוריין ב-61. פסק הדין הזה היה חידוש גדול מאוד במשפט הישראלי, והוא מכה עדים עד היום, ואנחנו רוצים לטפל בבעיות שהוא יצר. אבל אחריו הגיע חידוש אפילו גדול יותר. והחידוש הגדול יותר בא ואמר שגם חוק יסוד שאיננו משוריין, לא שריון מספרי, לא ב-61, וגם לא שריון בדמות פסקת ההגבלה, גם חוק יסוד שכזה גובר על כל חוק אחר. והאמירה הזאת היא אמירה מאוד משונה, בגלל שלמעשה אין פסקת הגבלה, זאת אומרת אין מי שיקבע האם כל סעיף בחוק פוגע ומתי כן פוגעים, אין בין מנגנון. אז בית המשפט אמר, אני יכול לייצר פסקת הגבלה שיפוטית. זאת אומרת, אני אקבע מתי הפגיעה היא מספיק חשובה ומתי לא. זאת אומרת, גם חוקי היסוד הללו הם לא רעה מוחלטת, אלא בשיקול דעתו המוחלט של בית המשפט לבוא ולהגיד מתי החוק הרגיל פוגע ומתי לא, ומתי הפגיעה רצינית ומתי לא, ומתי הוא ירשה אותה ומתי לא. ובעצם הפכנו את בית המשפט לאדון כל החקיקה בכנסת. הוא יכול לבטל כל חוק בטענה שהוא סותר עיקרון אמורפי שמופיע בחוק יסוד, ואז להגיד גם עד כמה חזינו בטענה הזאת בעניין בית הכלא הפרטי. בית הכלא הפרטי, בית המשפט ביטל את החוק בטענה שהוא סותר את כבוד האדם, אבל אחת מהטענות שעלו שם, שלממשלה יהיה אסור להפריט שירות כמו בית סוהר, בגלל הסעיף בחוק יסוד הממשלה שאומר שהממשלה היא הרשות המבצעת של המדינה. זאת אומרת, בגלל שכתוב הממשלה היא הרשות המבצעת של המדינה, ייגזר מזה שאי אפשר להפריט שירותים ממשלתיים בהחלטה של בית המשפט, איזה שירותים מפריטים ואיזה כן. אפילו מדיניות ההפרטה צריכה להיות בידיים של בית המשפט. הדבר הזה הוא מאוד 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 בעייתי מבחינה דמוקרטית, ולכן הצעת החוק מבקשת בצורה מאוד פשוטה לקבוע שרק הוראה ששוריינה בחוק יסוד מקנה לבית המשפט אפשרות לבטל אותה. בית המשפט יכול לבטל אותה רק בהרכב מלא של כל שופטיו, 15 שופטים פה אחד, והחוק גם מציע את מנגנון ההתגברות הידוע, שקובע שניתן להתגבר על פסיקה של בית משפט שכזו, ניתן להתגבר על מנגנון הפסילה הזה של בית המשפט, כאשר הכנסת תקבל פסקת התגברות ברוב שתכלול בחוק הוראה שגוברת ואומרת שהחוק זה יחול על אף האמור בחוקי היסוד, תקבל את החוק בשלוש קריאות 61, החוק הזה יחזיק באופן זמני עד שתיבחר כנסת חדשה שתאשרר את פסקת ההתגברות הזאת ברוב של 61, ואז החוק יהפוך לקבוע. בעצם יצרנו פה מנגנון שמאוד מקשה על ההתגברות, שאומר שצריך בעצם שתי כנסות ברוב של 61 כדי להפוך הוראת התגברות לקבועה. החוק הזה מאוד מאוד דומה וכמעט מועתק, יותר נכון, הצעת החוק שמונחת היום אל מול שולחן הוועדה, ודנו בה כבר כשבוע, שבוע וחצי בוועדה, ועוד לפני כן בדיונים עקרוניים, כמעט זהה לנוסח, מאחר והתחלנו לקדם אותו גם כנוסח מטעם ועדה, ובהתאם לחוות הדעת שניתנה על ידי היועצת המשפטית של הכנסת לבקשתו של חבר הכנסת גלעד קריב, ותודה לך על כך גלעד, על חוות הדעת שביקשת, שאם הכנסת תאשר בקריאה טרומית את הצעת החוק, לא יהיה בכך בכדי לעכב או לשנות או להשפיע על הצעת החוק מטעם הוועדה המתקדמת ומקודמת בימים אלה. אנחנו כמובן שהצעת ההתגברות גם קובעת שמנגנון ההתגברות לא יחול על סעיפים שמוגנים היום בחוק יסוד הכנסת ברוב גדול יותר, כדוגמת ולכן הטענה כאילו הכנסת תוכל להאריך את כהונתה לאין סוף איננה נכונה באמצעות פסקת התגברות. הטענה כאילו ניתן יהיה להשפיע על הבחירות באמצעות שעת חירום איננה נכונה. הסעיפים האלו הם סעיפים, חבר הכנסת קריב, הסעיפים האלו הם סעיפים שאינם, הם סעיפים שמנגנון ההתגברות לא יחול עליהם לפי הצעת החוק הזאת. אני קורא לחבריי חברי הכנסת
לתמוך בהצעה. בייחוד אני קורא כך לחבריי חברי הכנסת שתמכו בה אך לא מזמן. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. תודה.